פרקטיקה, כולם מדברים על פרקטיקה, אבל תגידו לי חבותיי, מה עם קצת רומנטיקה? אז כנראה שהרומנטיקה מתה לה על פס הייצור של ה-SUV. היום אנחנו מדברים אך ורק רומנטיקה, אנחנו מדברים על מכונית שעושה קאמבק, והיא לא יוצרה משנת 2002. היום אנחנו הולכים לנהוג על הטויוטה סופרה MK5, אבל הרגע לפני שנדבר על המכונה היפהפייה והמושחזת הזאת, אני רוצה להגיד לכם שתי מילים. סופרה MK4, אגדה. זה בעצם היו שלוש מילים. הדור הרביעי של הסופרה MK4 יוצר בין השנים 93 ל-2002 והיה לגן עדן של כל טיונר. חומר בידי היוצר של שיפורים ושדרוגים למכביר. מנוע 2JZ גיר שהחזיק 1,500 כוחות סוז ושידה שלא מצמצה הם רק חלק מהסיבות שהפכו את הדור הרביעי של הסופרה מושא הערצה בעיני רבים. כשבאים לייצר מכונית ספורטיבית, החשש של היצרנים הוא מאוד גדול. היום, כמו שאמרתי, כולם הולכים ל-SUV. ומה שעשו בטויוטה ו-BMW זה סך הכל ניהול סיכונים די נכון. יש פה סינרגיה בין שתי חברות שלקחו מכונית טובה והפכו אותה פשוט למכונית מצוינת. שום דבר רע אני לא רואה כאן. היום כל נושא השיתופי פעולה זה חלק מהעניין. הם לא המציאו את זה, טויוטה עשתה את זה גם עם סוברו, BMW עושה את זה גם עם כמה חברות עם מנועים, דיימלר, כולם משתפים פעולה. יותר BMW או טויוטה? שאלה שנויה במחלוקת וכנראה שתישאר כך לנצח. השידה או המנוע, מה חשוב יותר במכונית ספורט? אם תענו על השאלה הזאת, כנראה תקבלו תשובה לשאלה הראשונה. הכל עניין של פרספקטיבה. עובדתית בפני הצוות הגרמני והיפני, הונחה ערימת ברזלים זהה. מצרכים אם תרצו כמו בתוכנית בישול. כל צוות קיאל והנדס את המכונה שלו על פי תפיסתו המורשת שלו, ובכך קיבלנו אמנם אחים תאומים, אבל עם אופי אחר לחלוטין. לבן, אדום, צהוב או הפורמט? איזה צבע אתם הייתם בוחרים? לא משנה, בואו נדבר על העיצוב, אז תסתכלו על המכונית הזאת. תסתכלו כמה היא יפה מקדימה ומאחורה, אבל אני רוצה להתחיל אתכם בחזית, יותר נכון אני רוצה להתחיל אתכם במכסה המנוע. שימו לב כמה מכסה מנוע. מי שמסתכל מקדימה בטוח שזו מכונית ארוכה וענקית, אבל תתפלו, בסיס הגלגלים שלה קטן מזה של היאריס. כי המנוע הענקי שנמצא יושב פה. הוא יושב כאן, הוא עובר את הגלגל, הוא יושב קצת מאחורי הציר הקדמי, זה אומר שהמנוע הוא קדמי מרכזי, וזה אומר שחלוקת המשקל במכונית הזאת היא 50-50 בין הציר הקדמי לציר האחורי. זה אומר שאם לכם עיפרון גדול וחזק והייתם מכניסים אותו באמצע המכונית ומרימים, המכונית הייתה מאוזנת. 1.55, המספר הזה מייצג את יחס הזהב בהיבט מידות הסופרה. בסיס הגלגלים לחלק למפסק הגלגלים, ככל שהמספר שמתקבל קטן יותר, המכונית תהיה זריזה ומדויקת יותר. לשם השוואה, יחס הזהב של מכונית קארטינג הוא 1.15 בלבד. יש לנו כאן הרבה קונסים. אחד הדברים המעניינים שאני רואה זה שאת הקונס הקדמי טיפה אטמו. הסיבה לכך, ככה לפחות מספרים, שהמכונית התקררה, המנוע התקרר יותר מדי, ולכן הם היו צריכים קצת לעצור את זה. הפנסים הקדמיים הם סיפור מעניין, כי זה הומאז' קלאסי לדור הרביעי. תאורת היום נמתחת מכאן עד הסוף, יפהפייה, הדור הרביעי מקבל כאן איזשהו ליטוף ממש נחמד. שימו לב לגג הזה כאן, גג הדאבל בבל. קודם כל זה נראה טוב, דבר שני זה הופך את המכונית הזו, את השילדה הזו, לשילדה הכי קשיחה שטויוטה ייצרה מאז ומעולם, ובטויוטה מספרים לי שאפשר אפילו להפוך אותה ליותר קשיחה. זה אומר, מכונית קצת יותר חזקה, כנראה, ככה אני רואה את זה. דבר נוסף, זה שומר על מרווח ראש יותר גדול לנהג ולנוסע שלידו. בואו נמשיך כאן לתוך הדופן הזאת, יש לנו את הליפ התחתון, הליפ הזה, המכונית הזאת, למרות שיש לה מנוע שישה צילינדרים מקדימה אורכי, המכונית הזו נמוכה יותר מה-GT86, שלה יש מנוע בוקסר שאפשר לה להיות נמוכה. תחשבו איזה עבודת מחשבת הם עשו עם המכונית הזאת. החלק האחורי יש לנו צמיגים של מישלן, פיילוט סופר ספורט, 19 אינץ', אני מאוד אוהב את החישוק הזה, בלמים של חברת בריימבו, זה החלק הכי יפה במכונית הזאת. אני חושב שהתמונות מדברות בעד עצמה, אבל אם אני צריך קצת לדבר עבורן, אז קודם כל תסתכלו על ההומאז' הזה כאן לסופרה המקורית. זה בדיוק אותו סמל שנמצא בדור הרביעי, אבל הוא עוצב מחדש. אם תסתכלו על ה-S הזו, זה נראית כמו פניית S גדולה, והיא בדיוק פניית S שהגיעה מהנורבוגרינג. המכונית הזו פותחה בנורבוגרינג. יש לנו דיוויוסר אחורי עם צמד אקזוזים שעושים סאונד, אתם תכף תשמעו את זה, פנס אחורי שלקוח מעולמות של הפורמולה 1, עולמות המרוצים, אבל זה לא
פנס שמעבב, אלא זה תאורת רוורס. GR, גזור רייסינג, שפיתחה את המכונית הזו, יצירת מופת או לא? תגידו לי אתם. גן עדן לטיונרים. גם הדור הנוכחי צפוי להיות כזה, ובטויוטה השאירו מרחב לשיפורים ושדרוגים, כיד הדמיון. תוכלו להחליף את הקונסים האטומים בקונסים פתוחים. גם את אלה, וגם את אלה. יש פה אפילו מקום ליחידת קירור לדיפרנציאל האחורי, מי שרוצה קצת יותר מסלול ולקרר את הדיפרנציאל שלו. אם הכנף האינטגרלית לא מספיקה, יש כבר הכנה לכנף הרבה יותר גדולה. ומי שרוצה לקבל את הנשמה של הסופרה, יכול להוציא את המנוע הזה של BMW, לשים תושבות חדשות, וה2JZ נכנס פה בקלות. לאור האמור לעיל, יש שתי אופציות, או שטויוטה הולכת לקראת כל שוק האפטרמרקט, או שבטויוטה הולכים לקחת את הגרסה הזו ולהפוך אותה לגרסה יותר חזקה בעתיד. לפי מה שדיברתי אתמול עם אנשי טויוטה, המכונית הזאת הולכת להשתפר בכל שנה. אז כל ההכנות האלו, כנראה הם לקראת משהו גדול שיגיע גם בעתיד. הרבה דברים הגיעו מ-BMW, נכון, בעיקר מה שקורה כאן מבפנים. כל לוח הפקדים, כל הכפתורים, הכל מאוד מזכיר את ה-Z4 ואת כל הכפתורים שאנחנו מכירים מהחברה הזו. החומרים כאן הם מאוד איכותיים, ואגב זה לא דבר רע, כי באמת החומרים מאוד איכותיים כאן, בתוך חלל הנוסעים, שטויוטה אולי זה נקודת החולשה שלה מבחינת החומרים. אבל בתוך כל זה יש גם מקום של סופרה, של טויוטה בתוך כל העולם והחלל הזה של BMW. אם זה הדשבורד כאן, אם זה לוח המכוונים שכולו בסופו של דבר סופרה עם לוח דיגיטלי גדול של מדה סלד. גם ה-BMW iDrive שאנחנו מכירים, זה לא BMW iDrive, זה נקרא טויוטה קמנד. ובעצם גם המכונית שאנחנו משחקים ומשנים את מצבי הנהיגה, במקום לראות פה את ה-Z4, אנחנו רואים את הסופרה. כך שטויוטה לא לגמרי ויתרה על חלל הפנים. בואו נדבר על מה שנמצא כאן מתחת למכסה המנוע, לנשמה של המכונית, אבל לפני זה שימו לב שיש כאן שני ווים למכסה המנוע. בטויוטה מדברים על כך שזה נותן יותר יציבות, אולי זה חלק מנושא השלדה הקשיחה שלה. המנוע, למרות הסמל הזה כאן של טויוטה, הוא לא מנוע של טויוטה, הוא מנוע של BMW, ובטויוטה לא מתביישים. הסמל BMW מופיע כאן בכל מיני מקומות. אבל המנוע הזה הוא מנוע מוכח, הוא מנוע שנמצא בהמון מכוניות של BMW, מכוניות מצוינות. 335 כוחות סוס הוא מייצר, 6 צילינדרים בטור, מומנט של כמעט 50 קגם, וצריך לזכור שבאירופה ה-Z4 שמקבל את אותו המנוע מפיק את אותו הספק, בארצות הברית הוא מקבל עוד 50 כוחות סוס. הכוח הזה עובר ישר לגלגלים האחוריים דרך תיבת הילוכים של ZF, 8 מהירויות, תיבת הילוכים הכי חדישה שלהם, והיא עובדת פשוט נפלא. והנה אכזבה קטנה לכל הצופים שלנו שבאמת אוהבים לנהוג, תיבת הילוכים ידנית כנראה לא תהיה בתקופה הקרובה, כי בטויוטה מספרים לנו ש85% מהלקוחות שרצו לקנות את המכונית אמרו שהם רוצים תיבה אוטומטית. ולכן כרגע אין להם שום רצון לייצר מכונית עם תיבה ידנית, אבל הרשו לי לחשוב ולדמיין לפחות או לפנטז שאנחנו נראה תיבה ידנית בעתיד. מאוזנת, לא הכי חזקה. על המשפט הזה חתום הצ'יף אינג'יניר של הסופרה החדשה, שגאה מאוד בקיול המכונית. בטויוטה מאפשרים לכוון מחדש את המנוע או להוסיף סוסים לאורוות, אפילו הכינו קדחים מתחת למכסה המנוע לטובת מוטות חיזוק שיתמכו בכוחות הנוספים. אך מקפידים לציין, שדרגת, תשכח מהאחריות. הרבה אנשים שואלים למה לא שמו בטויוטה את ה-2JZ במכונית הזו והיו הופכים את הנשמה שלה לנשמה של טויוטה. התשובה מאוד פשוטה, WLTP. רמת הזיום של ה-2JZ היא כל כך גדולה שהיו צריכים לייצר מערכות פליטה מאוד יקרות על מנת לשמור על דרגת הזיום נמוכה. ואם יש פה מנוע של BMW וזה מנוע מוכח שנמצא בהמון מכוניות ספורטיביות והוא נשמע ככה, אז למה צריך יותר מזה? לא צריך יותר מזה. אז אני מנסה לחשוב איך מרגישה מכונית שמבחוץ האמא היא יפנית ומבפנים אבא גרמני. האמא יפנית? ואתם יודעים איפה מיוצרת המכונית הזאת? באוסטריה. אתם יודעים מי מגיע מאוסטריה, נכון? אסטר לביסטר, בייבי. אוקיי, יצאנו לדרך. מעבירים דרור מצבי נהיגה למנואל וצוללים לתוך פנייה. זה בדיוק הפנייה בעלייה עם שטח מת שלא רואים. יש לנו כאן מאחור הדיפרנציאל מוגבל החלקה אלקטרוני שנועל בעצם את הדיפרנציאל האחורי בין 0 ל-100. בתחתית המכונית דיפרנציאל אלקטרוני מוגבל החלקה מוכיח את יעילותו ודיוקו בכל פנייה. יותר מזה,
היציאה ממנה מאפשר להסתער על דוושת הגז מוקדם ומבלי לאבד טיפת כוח. ההיגוי פנטסטי, המכונית הזו חדה מאוד. הבלמים קצת פחות, אבל יכול להיות שהמכונית הזו עברה וראתה ימים קצת יותר טובים. פנייה חזקה, ובדיוק כאן ביציאה דיפרנציאל נכנס לפעולה. המכונית פשוט יוצאת בכזו קלות, תת היגוי מעט מאוד. והנה, זו הפנייה. איך היא יוצאת? איך היא יוצאת והיא שומרת על ה... שומרת על הקפים שלה בצורה פשוט יוצאת מן הכלל. השלדה, אפשר להרגיש אותה כל כך טוב. המכונית קצת מתגלגלת מצד לצד, קצת, כמה שזה יישמע הזוי, אבל המתלים והבולמים של המכונית הזאת מאפשרים לה את המשחק הזה. מסלול מאוד מאוד טכני, מסלול עם פניות עיוורות, עם עליות, עם ירידות, עם פניות פרסה, מה שאתם רוצים יש במסלול הזה. אני מבין עכשיו בדיוק למה המסלול הזה כל כך אגדי, למה קוראים למסלול הזה מסלול חרמה האגדי. חרמה לנהגים שמגיעים לכאן. תיבת ההילוכים האוטומטית של ZF ושילוב שסתומים גדולים במנוע ויחס דחיסה של 11 ל-1, דואגים שהכוח יהיה זמין בכל רגע נתון עם מינימום השיות. ננצל את כל רחב המסלול הילוך שישי, הגענו קודם ל-205, עכשיו אנחנו יכולים להגיע אפילו ליותר, 193, 4, 200, 210, 215, 220, בלימה חזקה. מעולם לא נהגתי בדור הרביעי של הסופרה, אבל אני יכול להגיד דבר אחד על המכונית הזאת, מילה אחת, מרגשת, פשוט מרגשת. אין מקום טוב יותר לסיים את יום הנהיגות שלנו בטויוטה סופרה החדשה מאשר המסלול כאן בפאתי מדריד, מסלול חרמה האגדי שבו ניקי לאודה ניצח את מרוץ הפורמולה הראשון שלו. האם האגדה חזרה? זו השאלה שאנחנו שואלים את עצמנו. הדעות חלוקות, כי החובבים של הטויוטה סופרה מדור 4 יבואו ויגידו שלא הייתה ולא תהיה כמו הטויוטה סופרה דור 4, וכנראה שהם צודקים. אבל חבר'ה, ואלו העובדות, זו מכונית שונה לחלוטין. קשה מאוד להשוות את המכונית הזו למכונית שהופסיקה להיות מיוצרת בשנת 2002. והנה חצי השקל שלי מיום הנהיגות הזה. מדובר במכונית סופר מענה לנהיגה, מכונית זריזה, מכונית יפה, מכונית מאוזנת, חזקה ופוגעת בדיוק למטרה שבטויוטה ניסו לפגוע. ומכונית שתעלה חיוך לכל בן אדם שיראו אותה ברחוב. ואם אנחנו צריכים לצאת מכאן עם איזושהי תפילה, התפילה היא ל-Union Motors, יבואנית טויוטה בישראל, שתביא את המכונית הזו לישראל. אני יודע שזה לא פשוט מבחינה כלכלית, ואני יודע שבטויוטה מייצרים רק 130 יחידות כאלו בחודש, אבל עדיין למכונית הזו יש מקום בשוק הישראלי.